Abraham Lincoln once said, give me 6 hours. סמטיקים בכל מקום. אמו, קוסמו, כל מה שיש. תרופות, תרופות. למה יש לך C4? למה זה? סתם, לכיף. רגע, אתה מביא כדורים ואתה שמת לי כדורים בכל ה... צריך להחליף נשק. שיהיה כדורים, שיהיה מה אכפת לך. אני בא עם לאוויור. שיהיה לי מה לשרוף. Hawkshood initialized. וואו, הוא כבר הרג אזרחים? אוי, אני הרגתי איזו. אתה חושב שזה הייתי אני. סיירה! להרוס את הארטיפקס? אפשר? הורס תרבות אתה, למה להרוס? תגנוב. לא, אבל אם אתה בטעות שובר את זה. לא. אפשרי? אש, אש, אש. וואי וואי וואי, למה אני חושב. הנה, את זה אפשר להרים. את זה? שמו לי זה, סטן. הקטי אותו למוות. הוא כמעט הרג אותי ברימון הזה. נראה עליי את הרימון. אש, אש, אש!
תענוג זה היה. היי קלוקר עוד הפעם, יעד, לא ראיתי אותך. אתה יודע שהלוויור עושה סטן לקלוקרים? אופס. תיתן איזה רודי תראה איך אני מכיר אותו אוי! לא רואה כלום אני לא יכול להיכנס פולוור שלו חם לשים את התיקים פה, תגנבו אותם. אדם, יש פה עוד טייזר אם אתה רוצה להתחשמל. הנה. הנה, יש פה טייזר, אדם, בוא תתחשמל. רוצה להתחשמל. אתה אוהב להתחשמל, אתה מת על זה. עוד אחד! אוי! הקלוקרים האלה קופצים עליי, מאיפה? וואו וואו, מה הולך פה? אתה קופץ עליי קלוקר משום מקום. מה, אתה זורק אותם החוצה? במקום להכניס את הפנים, אתה זורק אותם החוצה? כי המסוק מגיע לפה, מה? כן, אבל אתה צריך לשמור עליהם, יגנבו אותם פה. ברוכים, אדם. גילו את המחבוא שלך. אפשר לקרוא לזה מחבוא.
אוי, פאק, אני אפור. טייזרים, באים לפה, אז זה... כמה באים לפה? יש פה הרבה, אתה לא מכיר את זה, עשינו את זה בלה עוד כמה פעמים. האייסטים שבאים עלה, כמויות. Get off your ass! מואס, תפקו לי שוטגנים בפנים. זהו, הוא לקח את ה... סיימון. לא, קלוקר. קלוקר מניאק. אה, שתי קלוקרים. יש פה עוד אחד. אה, אז רק הקלוקרים מורידים אותי. וואי! עד שאני מלא את כל החיים מורידים אותי. אה, משוק הטרמה הולך פה. וואי, עם החלשים אין לי בעיה. הקלוקרים. אני שורף את כולם. מי מפוצץ אותי פה? משוגעים. עוד קלוקר. עכשיו עוד פעם למלות את כל החיים. שילדים! אוי, אני צריך לזה. חופשי מפוצץ, אני נמצא מולו, לא נמצא מולו, חופשי מפוצץ. אני רואה את הרוקט לונצ'ר שלו כאילו אני לא קיים. פשוט זה מוזיז לי הרבה, כי אני כמו מלא את החיים. תקיעו אותך למוות. יאללה, איפה הדיימון? יאללה, מספיק. אני ככה לגב. יש פה לפעמים לוט כזה שאפשר לקחת, אתה יודע. או הנה. אה לא, זה טיק. זה בעברות שאפשר לקחת לא בטיק. כמה שוטרים! קלוקר. שומע קלוקר. Taser off!
כיף זה לשרוף טייזרים ולהכות בהם. אוי, קלוקר, קלוקר, קלוקר! עוד פעם קפץ לי קלוקר על הראש. אפשר את זה. בוא, מסוק פה. יקה את הטייזר הזה למוות. יאללה בוא. צ'יפק! אדם, 11 פעמים ו-20 דקות, לא רע. זה לא רע, ו-20 דקות. זה כל 2 דקות נהרגת. כל 2 דקות חצי מזה זה קלוקרים. גם אני נהרגתי הרבה לקלוקרים. 7 פעמים, 6 פעמים הם זה לקלוקרים. נפלתי פעם אחת לא לקלוקרים. אני לא שומע אותם, פתאום קלוקר מופיע לי מול הפנים.